שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-12 ל-19 באוקטובר 2019. אני רוצה להזכיר שמיד אחרי סוכות נפתחות קבוצות לימוד איתי דרך האינטרנט או באופן פרונטלי, גם למתחילים וגם למתקדמים. אז כל מי שרוצה ורוצים להירשם, יש פרטים בסוף הסרטון, אתם יכולים פשוט להתקשר אליי וליצור איתי קשר. אז כאן אני מדבר מדי שבוע על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו בני כל המזלות. לפעמים אני מדבר בשפה שהיא טיפה אסטרולוגית מדי לחלק מהאנשים, וזה בשביל שעמיתי האסטרולוגים ששומעים את זה יוכלו להבין על מה אני מדבר. ולפעמים בשבילהם אני מדבר בשפה פשוטה מדי וכללית מדי, והם לא מצליחים לעשות את הכישורים האסטרולוגיים. אז לשני הקהלים אני מתנצל, אני מנסה לעשות את זה הכי פשוט שאני יכול. והפעם החלטתי ממש שאם לא צריך, אני לא הולך להלאות אתכם במונחים אסטרולוגיים. אני הולך לתת לכם את זה בעברית הכי פשוטה שאני יכול. כמו כן, אני אנסה להתמקד בדברים החשובים, כי השבוע יש הרבה. ולפעמים אני לא מדבר על ימים מסוימים. זה לא בגלל שאני אוהב אותם פחות, זה פשוט בגלל שאין לי משהו טוב להגיד עליהם. יש אנשים שלפעמים כותבים לי בהערות, היי, לא דיברת על יום רביעי. נכון. אתם לא צריכים אותי בשביל לקום בבוקר. אתם צריכים קודם כל את עצמכם. קודם כל את האחריות האישית הזאת. זה כבוד אדיר בשבילי. שחלק מהאנשים מוצאים בדברים שאני משתף פה בסרטונים האלה השראה. באמת, אני לא מזלזל בזה. אבל כל הכוונה של הסרטונים האלה היא לייצר אצל כל אחד ואחד מהצופים את הקשר הבלתי אמצעי הזה. עם הבריאה, עם הנשגב, עם הקדושה, בתוככם, קודם כל, שתמיד הייתה שם, תמיד תהיה שם, אתם חלק ממנה. את הקשר הזה שלצערי הרב נזנחה החשיבות של טיפוחו. בתרבות המודרנית בה גדלנו. ואל תתעלו, לא עליי ולא על אחרים, לא על מנהיגים פוליטיים ולא על מנהיגים רוחניים. יהיו המנהיגים של עצמכם. קחו את האחריות ואת היוזמה. ובואו נדבר באמת על כל מה שקורה בשמיים בזמן הזה ועל איך הוא משפיע עליהם. אני רוצה להתחיל ולומר שאנחנו נקרא את ירח מלא ערמומי. אני אומר ערמומי בגלל שהוא כזה כמו משהו שמחזיק בתוכו איזשהו עוקץ נסתר. יש שם גם ירח מלא בטלה, שעלול להיות אגרסיבי או כועס או מלא רגשות ילדיים וסוערים מספיק. אבל הוא יוצר גם מה שנקרא אצלנו האסטרולוגים T-Square על המעלה עם פלוטו, הלא הוא הדס, הלא הוא אל הרי הגעש והשאול, שאחראי באמת על השדים שיש בכולנו, על הצל הזה שיש בכולנו ועל ההתמודדות שלנו איתו, ועל עצם זה שההתמודדות שלנו איתו, החקר העצמי הזה של מה שמתחת ל מסכות האלה שאנחנו מציגים כל היום לכולם, בעצם מסייע לנו לגדול, להתפתח ולעבור טרנספורמציה. אז השאלה האמיתית עם כזה ירח, שיכול מאוד להניע קדימה, שיכול מאוד לעודד שינוי, זה כמה סלחניים ורקים ואוהבים אנחנו מתירים לעצמנו להיות תוך כדי הגילוי של הג'יפה הפנימית. כי הסיכוי שהג'יפה הזאת תצא מאיתנו לאורך הימים הקרובים, כלומר, במילים פשוטות, יש סערת רגשות בשמיים. והירח הזה בטלה הוא גם ככה מספיק סוער וילדי ורגשני. עצם זה שהוא נמצא ב-90 מעלות לפלוטו, שהוא האוקטבה הגבוהה, אומרים באסטרולוגיה, של מאדים זה פלוטו. אם מאדים זה כעס, פלוטו זה זעם. אם מאדים הוא הפעולה על פני השטח,
פלוטו הוא הצורך שהיה שם מתחת לפני השטח, שהניע את הדברים מתחת לפני השטח כדי לייצר את הפעולה הזאת. אז יש שם גל נוסף שיוצא מתחת לפני השטח, עוצמה נוספת שיוצאת מתחת לפני השטח, ואם אנחנו לא נזהר, אנחנו עלולים להיות אגרסיביים מדי, אינטנסיביים מדי, אלימים מדי, בלי שהתכוונו. עכשיו, חס וחלילה, חס שלום, אני לא מדבר על באמת שאנחנו צריכים לפגוע במישהו בידיים או ב... כלומר, בוא נלך רגע על הדברים הכי עדינים, על השיחות שלנו עם בני המשפחה שלנו, על דברים שהם יכולים להיפגע מהם בלי שאנחנו אפילו נדע את זה, בלי שהם אפילו יגידו לנו. כולנו צריכים להיות יותר רגישים, גם לגבי אחרים וגם לגבי עצמנו, ויותר אוהבים. כל הרגשות האלה של הכעס שעלולים לעלות בנו, מ-0 ל-100 יכול להיות מאוד מהיר פה. צריך לקחת ולנתב את האנרגיה הזאת באמת לשינוי חיובי בחיים. להבין שהצללים שאנחנו מזהים בחוץ, אנחנו יכולים לזהות בחוץ רק כי הם נמצאים כבר אצלנו בפנים. יש אנשים שאומרים שאני נותן להם השראה. אז תנו לי לספר לכם. השבוע שלי, כמו השבוע של כולנו, ואמרתי את זה בדיוק לחברה אתמול, השבוע שלי, כמו השבוע של כולנו, מלא בספקות עצמיים, ובפקפוק עצמי, ובקולות קטנים שאומרים, זה לא יצליח, ואתה לא מספיק טוב, וכל מיני דברים כאלה. ואם אנחנו היינו יכולים לצוטט למחשבות של האנשים שאנחנו מסתכלים עליהם כאנשים שעשו דברים דגולים וכמעט בלתי אפשריים לאורך ההיסטוריה האנושית, אני בטוח שזה הסאונדטרק שהיינו שומעים רוב הזמן. אבל היה שם קול נוסף בלתי נלאה, שאמר יאללה, אז מה אם נחשב? אז נעשה את זה שוב, זה כיף לנסות. זה כיף לנסות. תסתכלו על ילדים, זה הדרך היחידה שהם עומדים. הם עושים איזה משחק, ואז הם עושים את זה שוב, ושוב, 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 עד שהם מצליחים. אין להם את הגאווה הזאת ואת היהירות הזאת של מה יגידו עליי כשיראו שאני לא יודע את זה. אוי לנו אם בשבוע הקרוב אנחנו נהיה מוכיחים מדי אחרים. זה יחזור אלינו כמו בומרנג. אז בואו נראה באמת איך הדברים האלה מתיישבים לאורך הימים, ואנחנו פותחים בעצם את השבוע, את יום ראשון, ה-13 לחודש, עם מולות בין ונוס, כוכב מערכות היחסים וההכנסה, הסיפוק שלנו בעצם, מהמימד החומרי, אל מול אורנוס, אחראי על שינויים מהירים ועל שדרוג, הכוכב ששולט במזל דלי. זה זמן לא יציב במערכות היחסים שלנו, וגם בעבודה אנחנו צריכים יותר לשים לב, אנחנו עלולים להיות בלי מספיק טקט ובלי מספיק סובלנות וסבלנות, ולקפוץ כתייש בראש ולא לעשות את זה לטובתנו או לטובת הסובבים שלנו בראש ובראשונה. כלומר, צריך לשים לב פה במיוחד לנימוסים, להליכות, להיות מלא טקט ולא חסר דיסקרטיות ולא נחפז מדי, ולהבין שזה זמן של שינויים במערכות יחסים, ועלול להיות גם בעבודה, ויכול להיות גם זמן של שדרוג. ולכן, גם אם אנחנו כרגע באמת מעוניינים לשנות דברים, לעשות את זה עם הרבה כבוד לקיים. לא לזרוק תינוקות עם מים. מה שנקרא, don't throw away the baby with the bathwater. ולתת הרבה חשיבות וכבוד לכל מי ולכל מה שכבר נמצא בחיינו, גם אם אנחנו רוצים להתקדם קדימה. יש מזל בזמן הזה, בימים האלה, כאשר במיוחד ביום ראשון גם השמש וגם הירח עושים אספקטים חיוביים אל יופיטר. יום שני ה-14 הוא היום שבו יש לנו ירח מלא, זה בעצם קורה בדיוק בתפר שבין ה-13 ל-14 בחצות הליל, יש ירח מלא. הוא יהיה מדהים באותו ערב אם יש לכם אפשרות לראות אותו כשהוא עולה, כשהוא זורח, כשהוא עדיין קרוב לאופק,
הוא ענק. כלומר, אני מאוד מציע לצאת למקום שבו הבניינים לא מסתירים את הזריחה שלו, ואתם יכולים להביט בו כאשר הוא עולה מעל האופק. זה פשוט יהיה מראה מטריף, בתקווה שלא תהיה גם עננות שתסתיר. כמו שאמרנו, זה זמן עם הרבה רגשות, עם הרבה רגשות, ולכן לשים לב לכל מה שמתרחש בפנים, להבין שדרך השימת לב הזאת, אנחנו יכולים ללמוד משהו על עצמנו ועל הדינמיקות מסביב שמניעות אותנו ביום יום שלנו, ואולי אפילו להצליח לעשות טרנספורמציה. בעת הירח המלא יש גם משושה בין מרקורי לשבתאי, שתורם לאיזושהי יציבות מחשבתית, שתורם לאיזושהי סולידריות וסולידיות וקונצסיאליות, שהיא דווקא מאוד טובה קצת לנגוד את הרגשות האינדיבידואליסטיים והמרדניים והילדיים של הירח המלא הזה. הוא יכול להיות מאוד מיני, כשאני חושב על זה, הירח המלא הזה. כל האנרגיות האלה, גם מאדים וגם פלוטו, הם שניהם ארכיטיפים מיניים באסטרולוגיה. אז אם יש לכם איך לנתב באופן חיובי בחיים שלכם את האנרגיות האלה לשם, בתחילת השבוע הקרוב, סוף שבוע ותחילת השבוע, לכו על זה. אבל תזכרו עוד פעם, לא יותר מדי. לא לאבד את עצמכם ואת כל האנרגיות שלכם במקומות האלה, ולא להשתמש בהם כבריחה, אלא רק להעצמה אישית ולהעצמת מי שאיתכם, כמובן. עצמה באופן כללי. אז הירח עובר לשור ביום רביעי, וטוב שכך, הירח נחשב נעלה בשור באסטרולוגיה. זה איזשהם יומיים ככה שיש לנו זמן שיכול לחוות בתוכו הרבה יותר סיפוק, הרבה יותר מימוש, תנועה יותר מהירה קדימה עם צמידות לאורנוס. עוד פעם, זמן שמערכות היחסים שלנו יכולות להוות איזשהו פקטור שעומד מול הרצונות הרגשיים שלנו, ואנחנו נצטרך להתמודד עם זה. המפתח פה זה סיפוק עצמי בימים האלה. סיפוק עצמי. לא, שלא אצטרך להישען רגשית על אף אחד אחר חוץ מעל עצמי. יש יציבות רגשית בימים האלה, אני לא דואג עם משולש לשבתאי. כך גם ביום רביעי, מרקורי יעמוד במשולש לנפטון בימים האלה. אלה ימים מאוד יצירתיים, אלה ימים עם הרבה השראה. למי שכותב, למי שמצייר, למי שרוקד, למי שמבשל, למי שאוהב לטייל בטבע. אלה הימים לעשות את זה. החוויות יכולות להיות מופלאות. יום חמישי, ה-17, הרבה אנרגיות באוויר, הירח כבר בתאומים, זמן הרבה יותר מהיר, אנרגיות הרבה יותר מהירות. וכל מה שעוד בא לי להגיד זה ששישי שבת, לשים לב, לא להגזים עם דברים, שבת דווקא טובה להיות בחיק אנשים שאני קרוב או קרובה אליהם, בחיק המשפחה, בעניינים של דלת אמות ובעניינים רגשיים ורגישים, והוא יום קצת רגיש. אז לשים לזה לב. אני רוצה להודות לכן ולכם שאתם שומעים את המסרים האלה ומפיצים אותם. ומה אתם אומרים על בלי זקן? איזה שינוי זה עושה? שיהיה לנו שבוע מצוין וחג סוכות שמח. תודה שאתם מפיצים את הסרטונים האלה. שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.